היו התנגדויות מקרב חברינו אנו, כלומר בחוג, לאופן שבו מסגרנו ונתנו כותרת לפאנל הזה. וכמובן, תמיד כשמחפשים שם לפאנל מהסוג הזה, אז יש המון, אנחנו קודם כל מעלים כל מיני כותרות ואז הן נופלות, ואז קיבלנו את זה, שקראנו לייחוד הזה פה בין כולנו, בינינו, על הבמה שלכם, חופש הביטוי מול פגיעה בערכי כבוד האדם, פורנוגרפיה, חופש הביטוי מול פגיעה בערכי כבוד האדם, והיו אנשים נסערים מאוד מקרב האמיתים שלנו שאמרו, אתם הצגתם את זה כאילו זה סימטרי, אבל זה לא סימטרי, אין כאן חופש ביטוי, הייתם מוכנים לכתוב גם קריקטורות אנטישמיות נגד יהודים, חופש ביטוי מול פגיעה בערכי כבוד האדם, או הטקסטים אותם משמיעים אוהדי ביתר ירושלים, חופש הביטוי מול פגיעה בערכי כבוד האדם. כלומר, בעצם אמרו לנו שבעצם הכותרת נתנו לגיטימציה להציג את זה כאילו זה או-או, כן? מוכן או שהוא חי או שהוא מת הילד, לא יודעים, כן? אז אפשר אישר שמילאו את חוק פה את מוחמד אדוע, כן? אז התנצלתי ארוכו בפני כל מי שהיה נסער מהשם שמצאנו לפאנל, ואני רוצה לומר לכם משהו עליי, על עצמי, זה לא נדיר, הרי אני פחות או יותר יכולים להתבחן על הביוגרפיה שלי. אז אני לא תמיד הייתי מורה. לפני שהייתי מורה בתיכון, ואחר כך מרצה באוניברסיטה, הייתה לי קריירה אחרת. עכשיו אני יודעת, בטח כולכם חושבים שזה היה כרטיסן וחשמלי בבלגיה, אבל לא, זה לא היה זה. הייתי רכזת בעמותה שנקראה המכון לחקר תקשורת ומשפחה, שהמטרה שלה הייתה להעלות את תשומת הלב של הציבור לייצוגים של נשים במדיה, במיוחד בפרסומת, מתוך הטענה שמה שקורה בתחום הפרסום זה איזושהי גרסה מדוללת וחלשה, אבל כזאת ששומרת על המהות, המהות הסטריאוטיפית והגזענית שלה נגד נשים. ושנים ארוכות הייתי הולכת עם ערכה של שקופיות ומרצה מאוד בלהט נגד עולם הפרסום, הפרסומאים והאופן שבו הם משפילים ומנחיתים נשים, מציגים נשים כחיות, כאובייקטים, חפצנים אותם, כמוצרי צריכה, כחפצים, כרדוקציה לעברי גוף כמו שפתיים, שדיים, עיניים וידיים, ירחיים וכו'. אחר כך, כאמור, הפכתי מורה, אבל אם ואז בא האינטרנט לעולם, דברים השתנו כמו חבילת קלפים שנטרפת שוב. ואני היום כבר לא משוכנעת בעמדות שהייתי אז מסנגרת עליהן כל כך בתוקף, מפני שעלו שאלות שאני לא יודעת את התשובות עליהן, ובכנות אני אומרת, אני לא מנסה להצטייר כניטרלית אף פעם, אפילו לא כשאני מנחה בפאנל, אבל באופן הכי כדי שאני יכולה להגיד, אני לא יודעת איפה אני עומדת היום. ראיתי את האינטרנט בא לעולם, ובמשך שנים אמרנו, אני והחברות שלי, שכמה שתהיה יותר פורנוגרפיה, באוכלוסייה, בציבור, בקהל, בדיוק כמו גישת הלמידה החברתית, ככה יהיה עלייה, יהיה קשר לינאר, ככה תהיה עלייה באלימות מינית נגד נשים. בא האינטרנט וזה לא קרה. הייתי אומרת, יחד עם כל החברות שלי, האקטיביסטיות אחרות בארגון, שנשים שמופיעות בפורנוגרפיה הן מנוצלות, מוכרחות, ומשועבדות לסם או לסרסור, והנה בא האינטרנט והראה לנו שכמעט כל זוג שני עלי אדמות מוכן להצטלם בחינם, בחובבנות, בלהיטות, ועוד לקרוא לאנשים בואו בואו תראו, כנסו כנסו בואו תראו. אז הרבה מהקונספטות שלי התמוטטו מול הדבר הזה, מה גם שעושה רושם שהמין האנושי נהנה מאוד מהטקסטים האלה, מהתכנים האלה, ולכן הבאנו לכם היום שלושה דוברים, דרור אמסלם, שהוא אחד מעורכי, עורך או אחד מעורכי, עורך מגזין הפורנו ביד, שמוסיף עוד נדבך בעייתי לתמונה, אם כשמדבר בנשים זה פגיעה, אבל כשמדבר בהומואים שהיא אוכלוסייה נרדפת, אז כל התיאוריות נמסות וזה נהיה בסדר, כי זו קבוצה חזקה, אז אי אפשר לדבר על זה שפורנוגרפיה מנחיתה את מעמדה באוכלוסייה. שירי אייזנר, אקטיביסטית וסופרת, ודורית אברמוביץ', יועצת תקשורת ולובי, מומחית בתכנים ובמאבקים פמיניסטיים, ובעלת בלוג מאוד מבטיח ומובטח. אז דרור, אני קוראת לך להיות ראשון המתדיינים, ביקשתי מכל אחד מהם
להגיב לדברים שלי או להציג משהו ברבע שעה, ואחר כך אנחנו נתחל איתם בשאלות יותר מבקשות. קוראים דור, מצלם, הומו, ואני עורך מגזין בעד. המצגת שאתם תראו היא מצומצמת, לא חושב שיש את הלוגו, היה אמור להיות משהו שכזכם להם. הסיבה שהיא מצומצמת, כאילו כשהוא מניח לבית פה את כל האדם, אנחנו עושים את זה. טוב, אני בעיקרון, רוצה לספר לכם שתי מילים על עצמי, אני בן 29, סיימתי תואר בתקשורת חזותית בבית ספר לעיצוב, תואר ראשון, במשך ארבע שנים, ואני לא כל כך אישה אקדמית כמוכם. הלימודים שלי היו הרבה יותר מעשיים, הרבה יותר להביא פחות גבים, יותר דברים ויזואליים שרואים, וזה כמו שאני מתחיל פה, ומשם זה גם לוקח לנדסים עצמו, שהוא מכיל הרבה יותר תמונות, מאשר טקסטים. זה בגדול. טוב, מגזין ביד זה מגזין שהוא פורנו, מציג לרום גברי, נטו. מתעסק, גם יש בו כל מיני כתבות, תיאורים, צילומים של גברים בעירום. והוא מגזין שמבחינת התכנים האלה הוא הראשון מסוגו בארץ. אני אגיד לכם כמה דברים לגבי המגזין, מאיפה הוא הגיע. ואני אתחיל קצת ברקע היסטוריה להשתלשלות הדברים ביחס של פורנו לקהילה הגאה ומה שהוביל גם למגזין. בשנת 92, גיי אייקונס, מדונה, יש פה מישהו שלא מכיר דמויות הזה שלו, היא הוציאה ספר שקוראים לו סקסי מדונה, היא קראה לעצמה בקירושייה שקוראים לה דיטה, היא מופיעה שם עם נועם קמפל ועוד כל אנושיות בצנות הומואירות, בצנות לסבורירותיות, ו... מה שהיא באה לתת פה בזוג של מסר, שזה הגוף שלי, הבחירה שלי. כאילו, לי מותר לעשות מה שאני רוצה. ואני חושב שזה משהו שמאוד מנחה את מה שקורה בתוך המגזין עצמו. במגזין עצמו, האנשים שמופיעים בו, זה לא אנשים שמקבלים על זה תשלום, זה לא אנשים שהם 90% מהם לא עוסקים בזה במקצוע מלא, זה אנשים כמוכם. גילים שאין, בא לי להצטלם בעירום, בא לי להציג את עצמי, בא לי להתגאות בגוף שלי ואני יכול לעשות את זה ויש לי פלטפורמה שלמה לעשות את זה. אז זה לגבי זה, זה עוד כמה צילומים שהיו מתוך הספר של מדונה. זה עוצר. למה לדעתי יש חשיבות בקשר לזה שיש חשיפה לפורמה, שזה דבר שמוחצן? כי אם לא, אנחנו נחיה בסביבה כזאת. שזה אומר שאם יש קבלה לפורנו, לקהילה הגאה ולעירום, אז זה מקום שאנחנו יכולים לקלוט בו גם בתחומים אחרים. אם לא, אז בנות שימו לב. קצת אני אתן לכם סטור על פורנו בחלק הגאה. בשנות ה-20 התחילו לעשות פורנו, שנגע יותר לקהילה הגאה, לפני זה גם היה פורנו סטרייטי. שם זה התחיל, זה היה פורנו מאוד מחתרתי. אנשים היו מעבירים את זה אחד משני, זה היה בחדרי חדרים, זה היה במרתפים, לא באזורנו, באירופה ובארצות הברית. לאחר מכן, בשנות ה-40, אז הקימו את הסטודיו הראשון, והסרטים שם נמכרו בצורה מאוד דיסקטית, זה עדיין נמשך, זה היה בארצות הברית. שנות ה-60, התיקים קצת השתנו. עד אז זה היה אסור, זה היה אסור על פי חוק. לאחר מכן הם הרשו להציג סצנות על פי חוק, של עירום של גברים ובאקטים מיניים, וזה היה סוג של פריצת דרך, כי למעשה זה אמר שהם מכירים במגע בין גברים, בקהילה הגאה, בסקס בין גברים, וזה נתן גם כן לגיטימציה לכל התחום הזה. שנות ה-70, סרטי הפורנו כבר צברו כוח, והם התחילו להגדיר מושגי יסוד של כמו מה זה אקטיבי, פסיבי, או באנגלית טופ ובאדם, שזה אומר איזה גבר לוקח לצד במיטה למשל. זה גם נתן איזשהו מקום שיכלו לתת מקום לסטיות מסוימות שאנשים נהנים מהם ולבוא לידי ביטוי שזה הם יוכלו ללמוד גם כן מהפורנו. ודבר נוסף שזה נתן לגיטימציה, זה הומו, אם אין כל כך מורה דרך מה לעשות, איך לעשות, כמה לעשות, אז ההומו זה הסוג של מעין גייקליין כזה. ואחרי זה, שנות ה-80, טוב, בטח הייתם שם בחלקכם, מהפכת הווידאו, הפורנו נכנס לבית, כל אחד יכול לראות את זה בחדר האישי שלו ולעשות עם זה מה שהוא רוצה תכלס, מבחינת הדברים האלה. זה היה מהפכה מאוד יפה, כי לפני זה אנשים הלכו למקומות, לבתי קולנוע, לפיפשור,
התגודדו במקורות מסוימים וצפו בזה ביחד. ובשנות ה-80 הם קצת יכלו לקבל את האינטימיות שלהם. זה היה אחד מהמהפכות שהובילו. ואחרי זה, טוב, אתם יודעים, אתם הדור הזה. אנחנו הדור הזה, אינטרנט. זה קיבל לגיטימציה לכל דבר. החלק היפה לגבי הפורנו, שאנחנו בקהילה מאוד אוהבים את זה, בהתחלה שהאינטרנט יצא, הפורנו הגאה היה מאוד, כאילו לא היה משהו שהוא נחלת הכלל בצורה מסוימת. זה לא שזה היום נחלת הכלל וכל אחד מרגיש בנוח ורוצה לראות, אבל כן יש כאלה שמתעניינים בו וצופים בו, ובמקביל לזה יש אתרים מסוימים שמודעים לזה, אז תמיד תמצאו ליד הלשוניות יותר בוטות של קטגוריות לא יפות כלפי נשים, שאני לא אמנה אותם כעת, תמצאו שם גם את הגייז. וזה המקום שזה חי בו במקביל לאתרים האחרים, שזה סוג של פלטפורמה מאוד יפה שכל בן אדם יכול לגשת, לראות, ליהנות, לקבל את הסיפוק שלו, ללמוד וחיפה שם הלאה. כמה דברים קצת על פורנו בארץ ובעולם. אז אחד מהדברים שמגזין ביד לא משתמש בו זה תרבות הגוף. בטח אתם מכירים, אולי מהבגרות בהיסטוריה, משהו כזה, תקופה הלניסטית. פה הפסל של דוד אלי פריון, מציגים גברים באופן מאוד יפה. כמו שאתם רואים, יש פה גם שחקן פורנו ישראלי, קוראים לו יובל שלף, הוא מה טוב. הוא כאילו מוביל את זה. במגזין עצמו זה, אני בתחום שאני עוסק בעולם הפרסום, ולפעמים מבקשים ממני גם לגרום לאנשים לראות טוב ככה. לרוב זה מקבל הרבה התנגדויות, ואנחנו משתמשים לעשות שזה לא יהיה. לאחרונה גם העלינו קמפיין, אולי ככה ראיתם אותו בטלוויזיה, אני לא אגיד את החברה, פשוט השתמשנו באנשים מבוגרות, יפות כמו שהם, ופוטושופ זה רק תיקוני צבע מינימליסטים, זה בצורה הזאת, וזה היה חלק מגישה שדאגנו להוביל אותה. כמה דברים שיש, תדעו לגבי פורנו ישראלי. 2007 הוציאו את הסרט תל אביב לוהטת של פג הפקות, 2009 היחידה הצבאית שלי, 2009 אחרי זה מייקל לוקאס עשה את הסרט גברי ישראל, מנוף ישראל, שיש פה את יונתן נגסי, שאולי אתם מכירים אותו, הוא הופיע במשפחות בערוץ 8, לא מזמן, ותובל שלב למעלה. הם יכולים לראות את יובל מול יונתן, שיונתן כבר בא בקטע של שעיר, פחות קביעות, טרף, והוא עדיין נשאר בתקופה הלניסטית. מה שיצא פה זה שהשחקנים והאנשים שנמצאים בקהילה שלנו, בסביבה שלנו, זה לא שהם נהיו מוקצים, זה לא שהם הפכו להיות סייד, לא מדברים איתם, יש להם מחלות, לא רוצים. להפך, בעיתון עכבר, שנסגר לפני חודשיים, הוא היה ליונתן בלוג, סוג של טור שהוא היה כותב בו חוויות, צילומים, מה עושה ודברים כאלה, וזה התקבל מאוד באהבה. יש לו גם בלוג באינטרנט שחל מאז ומאוד פופולרי. וזה בגדול קצת על רקע. עכשיו, מגזין ביד נוצר מתוך העולם שאני חי בו, אמרתי לכם קודם, פרסום, עיצוב, שמציג אנשים מאוד יפים, מוצצים, דברים שאנחנו לא באמת יכולים להיות כמוהם, כי הם לא באמת מציאותיים והם לא באמת קיימים. המגזין עצמו מציג אנשים רגילים, אנשים פשוטים, שברגע שהוצג המגזין כרעיון של ערב אחד שלי ושל עוד חבר, אמרנו, נפתחנו בעיתון שקוראים לו סקספו, סליחה, בננה, ולמה הם פה גברים? כאילו, יש רק נשים, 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 צריכים גם גברים להיות שם. וכאילו, זה לא פייר שרק הנשים מקבלות את הבמה הזאת. אז לקחתי את הכפפה והתחלנו לפעול בפייסבוק, שאני מניח שאתם יודעים שזו פלטפורמה נהדרת לגשת לקהל מאוד רחב של אנשים, שיכול להעביר את זה לקהל עוד יותר רחב של אנשים וליצור. זה המספר הזה לפני שזה באוקטובר 2010, החשיפות, האם אתה מקבל כזה גרפים. מאז העמודים עלו, ירדו, השתנו, עברו לקבוצות, קיבלו תרגום לאנגלית ומלא דברים. יש תנועה מאוד ערה, אנשים מאוד אוהבים את הגברים הישראלים, בלי בגדים. וזה כיף, זה חי שם. פייסבוק סתם כמה שומרים על הדלתות,
מאז יצרנו קישור לאתר אחר שקוראים לו טמבלר, ששם יש את האתר שהוא מציג מה שאנחנו עושים 100%, פייסבוק הוא נותן רק את הרמיזות, כמו שהיה כתוב בבוקר שאני הולך להיות פה ויש פה אנשים משם, אז זה גם משם. מה שעשינו בעיקרון, התחלנו להפיץ את הידיעה שאנחנו מחפשים מה אתם אוהבים, רוצים להופיע, רוצים להצטלם. פתחנו ג'ימל מיוחד לזה והוא פשוט התחיל להיות מוצף. גם עיתונאים התעניינו בזה, מעכבר, מטיים אאוט, גם ידיעות רחובות, עיתונים בלונדון, הולנד, זה הופיע בעוד כל מיני בלוגים, גם בניו יורק, ברזיל, והוא יצא קצת מפלטפורמה של מגזין כמו שמכירים כמו לאישה, שזה נהיה מודפס, הוא גם יוצא כל כמה זמן, כל כמה חודשים כמודפס, אבל מעבר לזה הוא עובד בפאזה כזאת שיש גם קליפים באינטרנט שהולכים להיות עוד שבוע ביום שישי בפסטיבל בסינמטק. הולכים, יש גם גיליונות, יש את הבלוג, פשוט חל בכל מיני מקומות, והעניין הוא שיש בו לגיטימציה שמציג דברים בעירום, שאנשים אוהבים לראות את זה, אנשים נהנים. אפשר לשאול אותך שאלת השעה. בוודאי. יש לי חבר הומו בן 60, עוד מעט, הוא אמר לי שכבר מגיל 50 הוא מוקצה משוק הבשר, בגללכם, הדבר הזה שאתה מפיץ, התרבות הזאת של איך הומו אמור להיראות כדי להיות דיזיילר. אז מה שהראיתי בהתחלה זה לא מה שאני מפיץ, זה מה שאני יוצא נגד כל הגברים היפים האלה בצורה. מה שאני מציג בגבר בן 60, היה לי בן 66 בגיליון השני שצולם לפי דרישה שלו. אז יש גם אותם, ובקליפ שאמרתי שיהיה שבוע הבא יש שם מגוון של הצטלמו 10 גברים בווידאו קליפ, עשינו סטייל ארם שכזה, ויש שם גבר המבוגרה בין 48, הצלע בין 23. אז אנחנו פונים לכל הטווח, וזה שהוא מוקצה, אני לא כל כך בטוח שזה בגישה הזאת, כן. אני אישית מכיר כמה אנשים צעירים ממני שמאוד ישמחו להכיר אותו. יש גם כאלה שאוהבים את זה. אנחנו פתוחים סוג של פלורליזם כזה. קהילה מאוד מגוונת. אני בעבודה שלי, ונותנים את זה לכולם, אנחנו מושים מותגים ובגידים ברגע שמורידים את זה, אנשים הופכים להיות נטו הם. באמת, את רואה גם שינוי בהתנהגות, בגישה, גם זה מול המצלמות באקט מסוים, ואני חושב שבכל העניין של כל הלקוח הזה שאת מדברת, כל האדם והכל, כל מה שקורה ביום יום זה סוג של טאבואים וכללים שהכתיבו לנו וככה זה צריך להיות, ויש גם מקום לדברים אחרים להתקיים ומקום גם להראות שלא כל דבר נמצא תחת סרסורים ושאנשים מתוך בחירה אישית שלהם יכולים ורוצים לעשות את זה כי הם פשוט רוצים ולא תמיד יש להם את המקום לעשות את זה, אז יש בעצם כאילו מה שאומר להם, אוקיי, זה אתם לא עושים כשהוא הצידה, זה תסתירו את זה, תצנו את זה, תיכנסו לחדרי חדרים, תחיו במדינה אורתודוקסית ואתם חייבים להסתובב ולבשים כל הזמן ולהתנהג לפי קודים מסוימים, יש מקום קצת לפרוץ את זה וגם יש בהם חייבה בין פורנוגרפיה שמציגה נשים ופורנוגרפיה שמציגה גברים, בהיבט הזה שהצעת של חופש, טבע. תראה, אני מאמין שכמו בכל תעשייה יש את אלה שנמצאים גם אצל גברים וגם אצל נשים, אני לא יכול לחלק את זה כי יש גם בתעשייה של הגברים כאלה שנמצאים שם לא בגלל שהם בחרו, בגלל שהם ילדות בנות 12 בתאילנד, בנות 6 אפילו אם את רוצה, יש גם גברים בארצות הברית, יש אותם, אוקיי? יש בהרבה מקומות, את יכולה גם להגיד שיש בסינגפור ובטייוואן מפעלים של אנשים שהולכים לעבוד שם בקטיעה כי הם נבחרו לזה. אני לא מייחס את זה רק לפורנו, אני מייחס את זה להרבה תעשיות שנמצאות בעולם, כאילו את כל הדברים האלה בקטיעה, אבל לצד זה יש את המקום שבא לידי ביטוי, שאנשים יכולים לעשות מה שהם רוצים, מתוך בחירה אישית שלהם. אז אני אציג את עצמי קודם כל בקצרה. אני שירי, אני סטודנטית לתואר שני במגדר פה בתוכנית באוניברסיטה. אני
אקטיביסטית, בעיקר בתחומים של ביסקסואלים, פמיניזם ותנועה מזרחית. בתחום של ביסקסואליות אני הקמתי ארגון, שם פנורמה, קהילה ביסקסואלית פמיניסטית. אני כתבתי ספר שמתפרסם בעוד חודש בארצות הברית, נקרא By Notes for Bisexual Revolution. מבחינת פמיניזם אני בלוגרית, זה מה קשור לביסקסואליות, בלוג שלי עוסק בעיקר בביסקסואליות ופמיניזם, נקרא שחור סגול, אפשר לחפש בגוגל. ארגנתי את מצעד השורמוטו ביחד עם עוד חברות שלי, יכול להיות ששמעתם על זה. ארגנתי, אני לא יודעת, כל מיני, לא משנה, אני אקצר. אוקיי, אז אני רוצה להתייחס לחלק מהנקודות שהועלו פה ולהציג את העמדה שלי. אני רוצה להגיד שבעיקרון נקראתי לפה לייצג את העמדה הסקס פוזיטיבית, אבל אני מגדירה את העמדה שלי בצורה קצת יותר מורכבת, נגיד סקס רדיקלית, מהמילה רדיקוס, שורש, שזה אומר להסתכל על שורש הדיכוי, לבנים מלמטה, לראות איך מערכות פועלות על אנשים ואיך אפשר לפרק אותם. אז שמענו פה מדרום עמדה די קלאסית כאילו של חופש הביטוי, נכון? אז אני נגד חופש הביטוי. חופש הביטוי זה נראה לי ביטוי. מין מונח כזה שנזרק הרבה, גבולות חופש הביטוי, או כאילו חופש הביטוי זה טוטלי או שזה לא בכלל. אם יש גבולות לחופש הביטוי, זה לא חופש הביטוי. זה פשוט עד כמה אנחנו רוצות לשמוע את מה שאנחנו אוהבות ואיפה זה נפסק. אני נגד חופש הביטוי, כי אני חושבת שיש דעות שהן מזיקות ומסניות ובמרחב ה... ציבורי, חברתי, פוליטי, שאנחנו חיים וחיות בו, הוא עושה נזק ממשי, לחיים נשים. אבל אני גם נגד צנזורה. הרבה מהעמדה הפמיניסטית האנטי-פורנוגרפית מנסה להביא לצנזורה של פורנוגרפיה או להפסקה או דה-לגליזציה. אני חושבת שהאקטיביזם הפרלמנטרי, אפשר להגיד על זה, הוא משפטי. אקטיביזם שבא מלמעלה, הוא פועל ביחד עם המדינה. הוא בדרך כלל מזיק, צנזורה זה בדרך כלל גוף שפועל כדי לדכא את הצד שלנו, מה שנקרא. דעות פמיניסטיות, דעות רדיקליות, צמאוניות, להט"בים. למשל, אם נגיד הייתה פה צנזורה על פורנו, אני די בטוחה שהמגבים של דרור היה בין הטקסטים הראשונים שהיו נעלמים מהנו. ואני שואלת השאלה גם, למה דווקא פורנו? כלומר, אני לא יודעת, אני מסתכלת על החדשות ובעיניי זה הרבה יותר גרוע. אני מסתכלת על הפרסומות וזה הרבה יותר גרוע, אני מסתכלת על העיתונות וזה הרבה יותר גרוע, בספרות, על קולנוע. הם כל אלה הם מדיומים שהרבה יותר נוכחים בחיים שלנו בצורה הרבה יותר מיידית והרבה יותר גלויה והרבה יותר לגיטימית. אבל איכשהו פורנו זה מה שמקבל את כל האש, ולדעתי בגלל שזה מאוד נוח. כאילו, לא צריך להסביר הרבה, כן, פורנו שמעורבות בנשים, אז לא צריך לחפור מאוד עמוק כדי להרגיש ולראות את המזוונה שהולכת שם, כי זה נכון, אני בטוחה שגם דורית תטען אחריי שפורנו מיינסטרים משפיעים נשים בכמה וכמה צורות. את אומרת דברי טעם ודברים מאוד מעניינים, אני מקווה שאתם קשובים אליהם, מפני שגם זאת שאלה, אני
אני צופה שבויה במשחקי הכס ובמדמן, והשאלה אם הנזק בייצוג הנשי שלנו לא הרבה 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 יותר גרוע מאשר מי שנכנס ביודעין לאתר פורנוגרפי וצופה בנשים קשורות, מוצלפות, נדקרות, או זה הביטוי להארקור או בסופטפורן, שזה כל תמונות שמכנים אותן שהן בסדר כי הן אירוטיות, כן? אז אני, זו שאלה שאני שואלת את עצמי, גם כתקשורתנית, וברור שהדברים הם מורכבים בין הדברים שאנחנו אוהבים. קצת שני, אנחנו גם אוהבים ממתקים, שוקולד, סמים, יש אנשים שאוהבים. לא ברור שמה שאנחנו אוהבים ונהנים ממנו הוא טוב. לא ברור מה זה טוב. אריסטו אמר את זה. עכשיו שיהיה. כן, אז אני מסכימה עם חלק מהדברים. אני אגב לא מסכימה ש-BDSM, מה שנקרא סאדום, קשירות, הצלפות וכו' זה באופן מהותי משפיע לנשים. יש הרבה דרכים לרעה. יש הרבה דרכים להשתמש ב-BDSM בדרכים שהן כן חתרניות וכן פמיניסטיות. כלומר, מה שאנחנו רואות ורואים בפורנו מיינסטרים זה לא כל מה שקיים. רציתי להגיד גם לגבי צנזורה, שזה מאוד נוח כי זה מאפשר לפמיניסטיות אנטי-פורנו לעשות יד אחת עם גופים שמרנים. סקס זה תמיד משהו מוסדות החברה הנאותיים או מה שזה לא יהיה מנסים להרחיק מהמרחב סקס, כביכול משהו לא מוסרי מעצם אותו. אני חושבת ששווה לבדוק גם כמה אנחנו משתפות פעולה עם זרומים כאלה כשאנחנו טוענות נגד פורנו. עוד משהו שזה עושה זה שזה רואה בסקס בעצם מאותו כדבר דקני לנשים. כלומר, משהו שמופעל על נשים על ידי דברים, ושנשים לא יכולות לעשות שום דבר בשביל להתנגד אליו, ואני חושבת שזה מאוד מרדד את יחסי הכוחות. כלומר, תמיד יש התנגדות. פוקו אמר איפה שיש כוח, יש התנגדות. אני מקווה שקמתם על פוקו? כן? אוקיי. אני פשוט לא בטוחה, אף פעם לא הייתי בחוג הזה, אני זרה פה. מה רציתי להגיד עכשיו? על התנגדות, לא, על התנגדות. שלדעתי פורנו כשהוא יוצא מהמיינסטרים, ואני מסכימה אגב שפורנו מיינסטרים משפיל נשים ויוצר, מציג אותן בצורה מאוד מיזוגנית, צורה שמאוד מעודדת אונס אפילו, מעודדת אלימות מינית, מעודדת הסתכלות על נשים כאובייקטים, כחפצים שעושים עליהן דברים, מפעילים עליהן כוח. אבל גם בתוך התחום של הפורנו אפשר למצוא פורנו פמיניסטי ופורנו קווירי, שנוצר על ידי נשים, נשים להט"ביות, להט"ב אגב זה לסביות, הומואים, ביסקסואלים וטרנסג'נדרים. ושלי, הדין שלהם הוא שונה מבחינת התפיסה הפמיניסטית. האובייקט המחופצן הוא גבר, זה היחס שלי אל זה כפמיניסטי צריך להיות אחר, מה שאני אומרת. רגע, אני תכף אגיע לפורנו הומואי, אני מדברת עכשיו על פורנו בעיקר שנוצר על ידי אנשים, וזה פורנו שעושה עבודה במיוחד על מנת לפרק גם את יחסי הכוחות, גם תפיסה של סקס. יש תפיסה מאוד מסוימת של סקס ופורנו, כן? סקס זה אך ורק חדירה של זין לפוס, כל דבר אחר זה מין פורפליי או משהו כאילו טיבול מהצד או אני לא יודעת מה. פורנו פמיניסטי, פורנו קווירי מאוד עובד על לפרק את כל התפיסות האלה. גם תפיסה למשל שהגוף שלנו, האנטומיה שלנו היא מה שקובעת את המגדר שלנו, את מה שנעשה במיטה, את מה שמותר לנו, מה שאסור לנו לעשות. מה שמקובל, התסריט המקובל. אז יש פירוק, ואני חושבת שזאת אחת הדרכים שאפשר דווקא לפרק את הפורנו המיינסטרים.
עכשיו לגבי פורנו הומואי, לא, אני לא חושבת שזה חף מיחסי כוח, אני חושבת שזה מתאים בספירה נפרדת, בעולם אחר שבו כולם שווים וחופשיים. העובדה שכולם גברים כן עוזרת, נגיד, לפרק יחסי כוח מגדריים, אבל יש לנו יחסי כוח שהם לא מגדריים. למשל, אם נבדוק, אני לא ראיתי את המגזין, אבל נגיד פורנו הומואי אחר שמשתמש בגברים ישראלים, אני די בטוחה שנראה הבדל בהצגה וביחסי הכוחות בין למשל גברים אשכנזים, גברים מזרחים, גברים יהודים, גברים פלסטינים, למשל בסרט של מייקל לוקאס שהזכרת, הוא לא קיבל גברים פלסטינים לסרט שלו, הוא גם עשה מזה כזה עיקרון מאוד מוצק. עוד בעיה למשל שאפשר לראות כאן זה עניין של אוריינטליזם, הצגה של גברים מזרח תיכוניים, כן, כמין סוג של אובייקטים לתשוקה עבור גברים לבנים מהמערב. אפשר גם לראות בזה הרבה ציונות, מיליטריזם, ציונות במובן של כיבוש. מה שמצטרף בתורו למה שנקרא פינקוש, שזה שימוש בעיקר בקהילה ההומואית, התל אביבית, האשכנזית, על מנת לחפות על הכיבוש, להציג את ישראל כמין בן עדן הומואי, לקדם תיירות של הומואים לבנים אל המזרח התיכון הפראי והחושני. וכל זה על מנת להציג את ישראל, כן, מרחב בהם מתקדם לעומת המדינות המשכנות וכאילו ארצות ערב. אבל אני חושבת שגם יש הרבה דברים שאפשר לאמץ. ואני חושבת שיש הרבה מטען חיובי בעובדה שבתרבות ההומואית כן, כאילו, כן מסוגלת לייצר מרחבים שבהם מיניות היא לגיטימית, אני חושבת שזה משהו מאוד ייחודי בתרבות שאנחנו חיים וחיות בה. בהחלט, בהחלט העניין עם התנדבות וכאילו לעיתון שאנשים מצטערים מיוזמתם ומרצונם, אני לא חושבת שזה ככה בכל התעשייה, אני בהחלט חושבת שזה משהו ייחודי פה, אני חושבת שזה משהו שמנעוי לקחת. גם יש עניין של אירוטיזציה, לפרק את הגוף, את תפיסת הגוף המושלם, שזה משהו מאוד מאוד חזק בתרבות הומואית. כאילו, הרבה אנשים שנמצאים בתרבות הזאת מאוד מוטרדים מסטנדרט יופי מאוד מאוד מקשה, של כאילו מה שראינו פה, הצדדים הקלאסיים של הגבר הצעיר, הבהיר, חלק, שרירי, גברים שלא מתאימים לסטנדרט הזה, הם נדחקים למקום יחסית שולי בקהילות הומואיות. ואני חושבת שהמרחב שנפתח לפירוק של התפיסת גופניות הזאת הוא מאוד חיובי, למרות שכן הייתי מסתכלת גם על מי נכנס ומי לא מבחינת מי מכניס את עצמו. ומי לא, יש גם הדרה עצמית, מן הסתם גבר שמן לא יעשה, לא ימהר לחצוף את הערב שלו כבר, מה מצמי? כבר עם ועדה. תודה, כבר עם ועדה, זה בגלל שאני מתרגשת, אני תמיד מתרגשת כשאני מדברת. אני חושבת שהוא יחשב שהרבה יותר לחשוף את עצמו מאשר מישהו ש מתאים לסטנדרט הגוף המאוד מוקשה הזה. הארגון שלי בעיקר עוסק בבנייה והעצמה של הקהילה הביסקסואלית וקצת באקטיביזם פמיניסטי, מהסתם הפמיניזם שלנו, בגלל שהארגון הוא בעיקר פנים קהילתי, אז גם הפמיניזם הוא פנים קהילתי. אנחנו מאוד משתדלות ליצור מרחבים פמיניסטיים ביסקסואליים
אירועים קהילתיים בספטמבר, גם כנס ביסקסואלי ראשון בארץ. ומן הסתם החברות בארגון, הן גם משתתפות באקטיביזם פמיניסטי מחוץ לו. נגיד את השירותות כמו שהזכרתי, או עכשיו יש את האירוע אלטרנטיבי למצעד הגאווה, יש בגן מאיר בצהריים ביום שישי. טוב, צהריים טובים. מה שאני לא יודעת זה באמת עד כמה טרום הפאנל הזה הייתה איזושהי הקדמה, כי נאמר כאן, נאמרת כאן המילה פורנוגרפיה כאילו היא מקשה אחת. אז אני רק בזה שני משפטים לפני שאני אביא אותה בטקסט. נאמר כבר את תעשיית הפורנוגרפיה, בעצם התעשייה ההיטרונורמטיבית של הפורנוגרפיה, זו אכן תעשייה שמגלגלת מיליארדי ומיליארדי דולרים. ואלה בדרך כלל כשאנחנו שומעות פורנוגרפיה, ואני סוף סוף אעבור כאן לשון אישה, כשאנחנו שומעות פורנוגרפיה, בדרך כלל זאת האסוציאציה, ולא במקרה הראשונה שעולה על דעתנו, כי זו בעצם הפורנוגרפיה, או זה השיח הציבורי הדומיננטי מתייחס לפורנוגרפיה הזאת. אין צורך להכביר מילים עד כמה, ונאמר כבר שזאת אומרת הפורנוגרפיה הזאת שהולידה גם את האנטי-פורנוגרפי מובמנט של התנועה הפמיניסטית בארצות הברית בעידן הרדיקלי של הפמיניזם, שלאחר מכן באמת גם הוקמה תנועה בארצות הברית שנקראת אנטי-אנטי-פורנוגרפי, תנועה פמיניסטית של אנטי-אנטי-פורנוגרפי, שיותר ויותר בעצם נוצרו מרחבים לא תעשייתיים, לא קפיטליסטיים, של פורנוגרפיות, קוויריות, לסביות, פמיניסטיות, הומואיות, לדעתי טיפה פחות, וכן הלאה, ששם לא מדובר על תעשייה, אלא בעצם על מהלכים שבעצם מפרקים את התעשייה הזאת, ואפשר יהיה לדבר על זה בהמשך. אבל אני רוצה קצת לערער, ועל זה הטקסט, רוצה קצת לערער על כל הדיכוטומיות פה. אז התבקשתי לדבר על פורנוגרפיה. במעין דיון של בעד ונגד, מתייחס למבט שמייצר ומסתכל על המופעים השונים. התבקשתי לדבר על פורנוגרפיה בקירי הנת זו מפלסטיקה תעשייתית, שנוצרה ומיועדת למבט הגברי, והנת זו שחותרת וסודקת את אותו מבט, הופכת סדרים. אך כשנתבקשתי לדבר על פורנוגרפיה עלתה מגופי התנגדות, כי במקום בה אנו מבחינות בין ז'אנר זה לבין הפורנוגרפיה הפופולרית שמייצרת התרבות המרכזית, זו שניבטת אלינו מכל תמונה, סדרה, סרט, פרסומת וספרים הכי רגילים. בגבול הזה שהוא מלאכותי עבורי, אנו נופלות לטעמי, דווקא לאישרור של אותה תרבות פורנוגרפית באמת, תרבות הטרונורמטיבית, שגרתית, יומיומית. אז הפורנוגרפיה, בין אם זו שמייצרת מבט אלים סקסיסטי על ילדות ונשים, ובין אם זו אלטרנטיבית באמת, פורנוגרפיה לסבית, פורנוגרפיה קווירית, פורנוגרפיה פמיניסטית, אנו מדעת או שלא מפצלות החוצה מן התודעה את הפורנוגרפיה שנולדת מחברה ותרבות אתרוסקסיסטית, שהרי כה עמומה, כה נסתרת תחת סיפורי אגדה של נסיך וענייה, כה חבויה מתחת למה שמוצע כסיפור אהבה רגיל להחריד, או סתם סיפור של אינטראקציה רגילה בין גבר לאישה, כל אלו שממלאים את תודעתנו מבלי שנבחין, כי עבורי ומתוך מבטי שם חבויה ופעילה לה הסכנה הגדולה, ועל כן היא מתפתלת מניפולטיבית אל חיינו ולא מובאת במה שקרוי פורנוגרפיה לשמה. אז אמנה אין ספור מופעים פורנוגרפיים לשמם. ביחסי הכוח, בהם יחסי הכוח בין גבר ביולוגי לאישה, ואני עושה כאן הבחנה כמובן בין גבר ביולוגי לגברים שאינם ביולוגיים, ונדבר על זה בהמשך. ביחסי הכוח בין גבר ביולוגי לאישה שמתחתיו נוכחים ומנכיחים את מציאותנו כל העת, כל הזמן. אנו מדליקות טלוויזיה ונרגעות אל סדרה פופולרית או סתם סרט חביב, כדי שהמופע שלפנינו גם יסב לנו מידה של ריגוש ועניין, אפילו זעיר, ידובר בהן לעולם על מערכת יחסים, כך מכנים זו, בין נער לנערה, בין גבר לאישה, תוך שאנו נטענות תעמולה אל אותם קשרים כה יפים שחותרים מהם אל אהבה אחת יחידה שחולמת ומתגשמת אל חתונה. אך כיצד נבחין שזו אהבה אמיתית,
אם לא על ידי אותה סצנה, שאני לפחות חזיתי בעיניי אלפי פעמים, באו והיא כל כך אוהבים, מתחייבים זו לזו עד סוף החיים, ועל כן הוא מניע אותה מעדנות לחדר המיטות, הלא זה האזור בו ממוסגר ותחום המין שלו, ושם הוא מנשק את צווארה, הם מתנשקים, הנוצפות בה עם משהו שנראה כמו חזיית אחרה, ובה בעת אנחנו רואות את גופו השרירי נערי, כי הרי למען האמת, בכל הסרטים והסדרות הללו, כולן נראות ומדברות כאילו היו לגמרי באותו הגיל. ולאחר שנשק את צווארה בעדינות כרי הוא גבר כל כך רגיש, הוא מניח על גבה, אותה על הגבה, על המיטה, שזה המתחם, כאמור, המיטה, המתחם המיני של האחד והיחיד, ואז רוחן מעליה, לעתים עם שמיכה מעליו, ובסצנה הבאה הם כבר מיוזעים ומרגשים בדיוק באותה מידה, כי בטוח זה היה סקס נפלא. אלא שרוב התוכן חבוי במה שלא נצפה ממש. אותו רגע נעלם, כביכול, שמטעם הצניות של ערכי המשפחה, לא יהיה שנזהה את פעילותו. אך כולן יודעות משחר ימים לספר בדיוק מה קרה ברגע ההוא, באותו נעלם, אך למעשה הנוכח ביותר בסיפור, הוא מעליה, היא מתחתיו, ולאחר שנשק את צווארה הוא חודר אליה, וכן ידיים מתחתיו, ואז אם הוא ממש ממש מצוין, זה ייקח קצת יותר מרגע, וכך שניהם לעתים בבעת יבואו על סיפוקם ואושרם. זוהי בתמצית האידיאולוגיה האטרונורמטיבית שהיא כל כולה לטעמי פורנוגרפיה לשמה, אך כאשר אנחנו מזיזות הצידה את אותו הרגע שאינו מצולם, מקצינות ומבודדות אותו לכאורה, ממסגרות אותו אלי סרט, ואז מכנות אותו פורנוגרפיה קשה. אנו חוטאות בעצם למסרים הקשים שיש דווקא באותם רגעים נעלמים, כאמור הכי רגילים, בין זוג אוהבים. כי אז אנו מבינות שהוא מעליה, שאם הוא מעליה, אז הוא גם מגיע כמעט אל הקצה, אם לא אל ממש אל הקצה, ואם הוא חודר לתוכה מתוך כלי זינו הביולוגי, זו התגשמות של כמעט חתונה, ואין עליה להפנים כי לא רק הוא מגיע כך לסיפוקו, כי הרי היא גם היא כה מיוזעת ושמחה, כי בעודו מעלה לרגעים מספר, הוא גם הוא שוויוני, סימטרי, וכל זה כמובן מתוך אהבה. אז בואו נציץ עוד פעם אל אותו רגע נחשף. בואו נביט על המציאות הגברית הביולוגית שמלמדת אותנו שזו הפנטזיה שהיא גם שלנו, של שרירי נערי שיעלה מעלינו ואנו נהיה נינוחות מתחתיו, וראו זה פלא תוך זמן קצר, הוא הפעיל ואנו הסביל, מגיעים ממש באותה שנייה לשיא המושלם. ואם אפשר לצרף באותה הזדמנות גם שיחה אוהבת ביניהם על המשפחה שיקיימו ביחד, עם שלל ילדות וילדים שיעידו כמובן את מימוש אהבתם, כמובן באחד הפרברים, והיא מצרף לזה גם את החלום הממומש בסרטים וסדרות רגילות על אותה חתונה, והיא נדיש לרגע את הזום, נראה כי אנו מצטרפות אליה בהילוך דקיק, בהילוך הדקיק, בסמלה הלבנה, כל פניה הזוהרות מאיפור ואושר, היא כך מגיעה אל סייה. אז כדי שלא נתחיל כאן מדי להשתעמם, והתנצלותי על מה ששעמם טיפה עד פה בטקסט שלי, כי אפילו אני בעודי מקריאה, עולה בי מרצון טיפה לפהק אל אותו סיפור שעברו הוא משמיע מה תרדמה, רק אסמן שוב כי קו הגבול הברור, אותו קו שפמיניסטיות חרטו. בין פורנוגרפיה לבין הסיפור האמור, מייצר לגיטימציה דווקא למרחב התרבותי המרכזי, שמייצר מתוכו כידוע את מרב ההחפצה, מרב הביזוי, מרב המחיקה, מרב הפדופיליה, כי הרי כולן נראות בסדרות האלה כמו ילדות רכות ושריריות בשנים, וכמובן תרבות אונס יומיומי, בעוד הכל עטוף בנייר צלופן מבריק ופנטסטי, שהוא גם שקוף וגם מוטב את מבטנו, כדי שנוכל להצמיח מגופנו ואת הודעתנו את אותה הפנטזיה, כאילו באמת הייתה היא שלנו, כאילו הייתה היא חלום של בחירה. אז מעבר לכך שרבות מאיתנו אינן מבינות כאשר ממש ברגעי הגשמת החלום, מדוע לא ממש סיפוק יש ולא לגמרי הנאה? מדוע ברגע שפנטזיית הצלופן מתפוגגת על נותרות חלושות עירום ועריה? מדוע כאשר אנו מעניקות כביכול כוח ההנאה של גופנו הסביל על הסובייקט שמפעיל אותנו, עד שהוא גומר ואנו נותרות או מתות מבפנים או עירניות ורוצות כל כך את מה שפנטזנו, אך זה לא ממש קורה עם אותה מה שקרוי יחסי מין? מדוע זה כך שאימהות וזוגיות לא משולבות, מדוע זה כך שאימהות וזוגיות משולבות
יחד אל גן העדן הזה עליו מסופר. מדוע זה כאשר התחלת וסוף יחסי המין תלויים במידת עמידתו האיתנה או לא של הפלוס הביולוגי שהרי הוא שלו. לא ממש מביאים אותנו לשיאים או אם ליובש במה שקרוי עבורנו הנרתיק. מדוע זה לא ממש בא לנו יותר את מה שעבורו הוא מין ועבורנו במצב העדיף מין נגיעה רגעית באפשרות מהממת שנגוזה מהר אל הרבה פעמים שינה שלו ואל תסכול שלנו כאילו אנו אשמות בכך שכל האחרות כן נהנות מכך כנראה רק אנחנו שלו. אז מספרים לנו שאלה יחסי המין הראויים, זו מערכת היחסים הרצינית, כך מגולמת אהבה בינו לבינה לפי מספר מדדים. הוא עדין ולכן לא מכאיב. הוא נערי ושרי ולבן, ולכן לכאורה לא מעיין במופעו הצעיר. הוא מניע אותה מתוך אהבה שמוקדשת רק לה, ולכן רצוי שתהיה סבילה, כי רק כך יוכל אותה להציל. הוא יודע בדיוק מה נכון ומה היא רוצה, ועל כן היא המאושרת באנשים. עם כל זה אין זה פלא שכל שנותר בתודעתנו וחלומנו, הס מלהזכיר, הוא אין סוף גוונים, לא של אפור יומיומי, אלא של סקס אחר. סקס שיש בו כוח של שתי סובייקטים, סקס אליו גופנו פעיל בסוגים וגוונים ומופעים משתנים, סקס שנוגע בגופנו ואנו נוגעות בגוף האחר, בעוצמה, שכל תוכנו משפח ומתעורר אליו, כן בצעקות הנאה. אז מה לנו, כנלין על פורנוגרפיה? כי אין זה פלא שחלקנו אפילו ממש צופות בה, אפילו בזו האתרוסקסיסטית, כי לפחות יש בה תנועה חזקה של ממש. כי אפילו שם, אנשים לא לגמרי סבילות כמו באותן סדרות, הם אפילו שם לא עד כדי כך בובות ראווה, וגם אם ברור שזו הצגה עבור ומתוך המבט שלו, לעתים עדיפה הצגה בידיעה על פני מה שמשודר לנו באותן סדרות סרטים וספרים כמציאות אובייקטיבית, אמיתית וראויה. כי כולנו נולדנו אל תרבות אירוטית שמדברת יחסי כוח ואין לצאת מתוכה. גופנו שלנו, כך או אחרת, ניזון כבר מרגעי ילדות ראשונים מתרגול פנימה אינסופי של הכוח שלו שמעורר אותנו מינית, גם אם קצת מבייש אותנו להגיד. אנו מלמדות להביט בו ולפנטז את כוחו השרירי בתוכנו, כי עליו המשימה לאחיותנו מתרדמה של 100 שנים, אך מה נעשה כאשר ייצוגי אונס פועלים על פי אותם מדדים של שליטה טוטליטרית שלו וסבילות כנועה מוחלטת וכואבת של האובייקט הנשי. אז נדמיין ונפנטז על אונס כפי שכתוב עליו באותה תרבות פופולרית שמייצאת אותו החוצה מתוכה אל מופעים גלויים של כפייה ושל היעדר רצון מוחלט שלה, ונרגיש אשמות ודאי כאשר הרי כל אישה באשר היא, הרי כולנו נפגעות, ונדמיין שליטה על עונגנו ושליטה על עונגו ועונגה, אך נתבייש בכך ולא נגלה כי אנו אמורות ליהנות כאמור רק משכיבה פסיבית דוממת ונחדרת על המיטה עד שהוא נגמר. ונתבלבל כאשר החדירה שלו דווקא כן תאיר אותנו, אך היא תיפסק מוקדם מדי וממילא יכול להיות שתהיה מאוד חלקית, ונמית כך את גופנו המיני ונותיר את התנועה האירוטית האדירה בתוכנו לממדי מציאות אחרים, כמו למשל פעילות, ואני מאמינה שהרבה מכן עוד תחשפו הרבה לכך, פעילות יממית מתישה אינסופית בעבודה, במשפחה ובשאר תפקידים, שממילא כבר מותירה אותנו לעת לילה רצוצות וריקות, כשרק שינה נותרת עבורנו אופציה חלומית. וככל שנתבגר כך ידבר יצרנו, אז איך נבין זאת שמכנים את העוררות שלנו, את עוררותנו דווקא כגלות? וככל שנגדל בשנים, גופנו ישחרר מתוכו סימנים כבר יותר ברורים של תשוקה, מתוך רעב שנבנה כבר 100 שנה, אך את החור הרעב שנפער בגופנו, שמרטיב את מחשבותינו, אין לנו פעמים קורבות אלא למלא באנרגיות כמו אוכל מאמן וטעים, אך גם אז נוותר השמות, נשים לא ראויות עם תיאבון ענק לסיפוק אירוטי, אורלי, וגינלי ועם דגדגן שצועק לנו גרובי כי אני שלכם רוצה סקס וחיים. כי כאשר המרחב האירוטי לא נותר תחום אל אקט בחדר המיטות, כאשר הדמיון האירוטי לא מיוצר רק כפעיל וסגילה ביולוגיים בתנוחה מצומצמת שנראית רק לכאורה מאותגרת כאשר היא לעתים, לפעמים רואים אותה יושבת ונעה על הסובייקט האקטיבי, כי עדיין בכל מקרה הנקצב ולוח הזמנים הם על פי הצינורות שלו.
כאשר מתרחבת ההבנה הפנימית גם באמצעות אינטראקציה אחרת, כי בתוך תרבות של יחסי הכוח ישנו גם משחקים ענק שיכול את חיינו, שיכול להיות כן חיינו ולנבוע את פריחתו מתוך גופה, גופו וגופנו ומשלל צעצועים עמידים לחלוטין שלא מסיימים, לא מסיימים את ריקודם אלא כאשר, אלא, איפה זה? דווקא זה היה הרגע הכי מרגש עבורי. וואו, רגע, אנחנו מצעצועים? לא. משלל צעצועים עמידים, אני עוד מעט לזה. ומשלל צעצועים שלא מסיימים את ריקודם, אלא כאשר כל גופה וגופנו, תודעתה ותודעתנו, בוערות כבר שעות מסיפוק ועונג, עד אשר היא אמנם עוד רוצה, אך כבר לא יכולה. וזהו הרגע היחיד שנכון להפסיק. כי כוח הוא לא פסול, ואין בו כל רע. אם נתונו בגופה וידיה של כל אחת ואחת, ויודעתי אותו, והוא אינו מוכחש, ומודה היא ביכולתו לייצר הנאה אם אינו פועל בכללי תרבות האונס. זו התרבות של הוא עליה, ונגמר בחתונה בכנסייה. כי אונס הוא גילום יחסי הכוח הטוטליטריים בינו לבינה, וממילא עליו מושתתת התרבות ולכן התודעה של כל אחת, אז בואו ניקח את מה שמאיים עלינו, ובצדק ביותר, את החוויות הפגיעות ביותר שלנו מחיינו, ואת המחשבות התדירות על סקס אחר, ועל משאלות תשוקה שלא נגמרו בשל הפגיעה המינית הקשה שהייתה, ונפעיל את כוחנו מתוך עצמיות חדשה, שלא רק מאתגרת, אלא צוחקת על יחסי הכוח ההטרונורמטיביים ובה ועת מאוד רצינית במיניותה וניתן למוחנו להתחבר לגופנו כראי שני אלו גופנו ומוחנו נותקו זו מזו בשל האלימות המינית המוסווית או הגלויה שהייתה ונתחיל לגעת ממש בגוף שעד כה נותר בודד עייף בחוץ. בואו נרצה ולא רק נסתפק במין הסכמה שפופה, בואו נרשה לעצמנו לממש במרחבים בטוחים פנטזיות שביותן כאלה לא רק שאינן מזיקות, אלא בונות מחדש את כוחנו ועצמיותנו מול הפגיעה המינית שהייתה. בואו ניתן לגופנו ללמד את תודעתנו שנותקה, בלי לכוון מראש איך צריך וראוי שיהיה סקס, אלא דווקא מתוך נגיעה של ממש ביחסי הכוח, כי כאשר יחסי הכוח נובעים מתוכנו כנשים, איומם נעלם ומייצרים מתוכם כלים של עונג, כל עוד הם מפרים את הכללים הרגילים. אז נכון שקשה לדמיין את מה שאסור, הוא מסובך לממש את מה שנראה בטעות, כלא פמיניסטי ולא סימטרי ולא נוצתי, וכן בכל זאת משחק בהיררכיה ואפילו באובייקטיפיקציה והחפצה, כי אתה אנחנו, זה אנחנו שעון, שעון דיספאור, עון את הכוח הזה, והאמינו לי, זהו טירוף של עונג, טירוף נהדר מול נורמטיביות של אונס ויחסי כוח שבנויים כמו סולם יבש וישר. אז במקום לדבר על פורנוגרפיה זו או אחרת, כן או לא, במקום להזיז הציד הפנטזיות ולהישאר עם סיפורי תרבות נורמליים לכאורה, שכידוע דווקא הם מייצרים מתוכם את אותה אלימות סדרתית נגדנו, תחת מעטה של יחסים נאותים בינו לבינה, ובין אם זו אלימות כי איננו רוצות, ובין אם זו אלימות כי איננו רוצות אך לא נענות ונמצאות מועלמות. בואו נסיר הצידה ונבנה אותה מגופנו מחדש, כי לא הכוח הוא מקור הרע, אלא העובדה שהוא מופקד אצלו, מבחוץ, עלינו, בדרכים גלויות ומוסבות כאחד, אך אם נוליד אותו מאיתנו, לא רק שנגלה את עוצמתנו, עצמיותנו ותשוקתנו שנחבריה, אלא גם נפתח לפנינו עולם נהדר, בו אנו מפנימות את הכוח שכעת הוא שלנו, מניעות אותו כלפי עצמנו והחוצה אל האחר, האחרת, לפי רצונה, מניעות אותו פנימה אל גופנו שמתעורר ומגלה לנו עוד ועוד את מקורות הנאותיו ונהיה תמיד אקטיביות ברצוננו בין אם אנו דורשות לשכב על הגב ושהיא תענג אותנו עד בלי די אלא אם הדי הוא שלנו ולא של גוף מנוכר וזר ובין אם מקור תנועתנו האירוטית מגיעה מאקטיביות של רצון להיות דומיננטית מה שקרוי הטופ כי בכל מקרה ואפשר הרי גם וגם אנו מייצרות כך תנועה הפוכה והסקס הוא כאמור לא רק מין אקט שנעלם בתוך שלל משימות, אלא ממלא את האינטראקציה האירוטית בינינו עד לכדי השתוללות שלנו מתוך גופנו
השתוללות שבה בעת מהממת לטובה ומהירה את היותנו, ובדרך גם הופכת את תרבות האונס הרגילה לנלעגת, לבזויה, ואת הפגיעה שלנו לא רק כמקור של כאב, אלא גם כמקור של הנאה חדשה. תודה גם את. תודה רבה לשלושת הפאנליסטים שלנו, ותודה לכם, ולהתראות.